שלום לכם, אנחנו במפגש נוסף בסדרה לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי. זהו המפגש השלישי שלנו בסדרה, והפעם אנחנו בענייני שלמה המלך וגם מפעלי בנייה בירושלים. במפגש היום יהיו איתנו דליה מרקס, רבה ופרופסור לליטורגיה, ואריאל תשבי, עוצר למפות במחלקה להדפסים ורישומים במוזיאון. מפגש מהנה. שלום רב, נעים להיות איתכם בסדרה הנפלאה, לא רק פרשת השבוע, נעים להיות איתך אריאל. היום אנחנו נדבר על פרשת תרומה, הפרשה השביעית בספר שמות, ואנחנו מתחילים לצאת למסע של מבנה המשכן. אנחנו מתחילים, הפרשה הזאת מדברת על הציווי לבנות את המשכן, נשמע על מבנה ארון הברית והכפורת והכרובים ושולחן לחם הפנים ועוד, ונמשיך בפרשה הבאה, פרשת תצווה, שבדרך כלל נקראות ביחד, אבל השנה, שנה מעוברת, הן נקראות בנפרד. אחר כך אנחנו נשמע גם על הקיום של הציווי הזה. סך הכל 4.5 פרשות עוסקות בבניית המשכן, וזה מעניין מאוד אם תשווה את זה לבריאת העולם שהיא כולה פרק וחצי. כאן יש לנו 4.5 פרשות. ומה יש לנו בפרשה שלנו? וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה. מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם. זהב, הכסף ונחושת ותכלת וארגמן, כל החומרים שצריך כדי לבנות את המשכן, ואז נאמר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זה מאוד מעניין. עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא בתוך המקדש, אלא בתוכם, בתוך בני ישראל, ואנחנו עוד נפגוש את האמירה הזאת גם בהמשך. זאת שאלה גדולה ומעניינת שנתעסק בה אולי בפעם אחרת, האם האל יכול בכלל שיהיה לו בית? האם האל יכול לדור בכלל בבית? אבל כאן אנחנו היום נתעסק בשאלות אחרות. אתם יודעים, הסדרה שלנו השנה מתעסקת בדמויות מתוך הפרשות, מתוך פרשות השבוע, באישים מתוך פרשות השבוע, והפעם דווקא אישיות מתוך ההפטרה, לא מתוך הפרשה, נתעסק בשלמה המלך, כי ההפטרה שלנו ברוב עדות ישראל עוסקת בהתחלה של התהליך לבניית בית המקדש בירושלים. המלך שלמה, המלך הרביעי של עם ישראל, המלך של הממלכה המאוחדת הגדולה, המלך הטוב והצדיק, שהתחיל ממש טוב וסיים קצת פחות טוב עם ההקטרה בבמות לפי מלכים א', אם כי לפי הגרסה בדברי הימים הוא נשאר מלך שלם ומושלם. נקרא שלמה, אולי על שם שלום, אולי על שם שלמות. יש גם שטוענים שהוא נקרא ככה שלמה על שם שלמון, שהיה בנו של נחשון בן עמינדב, סבו של אביו דוד המלך. כך שאם זה באמת העניין, אז השם שלמה מחזיר אותנו להתחלת ההתחלות, ממש לראשית הרשיות. אריאל, קודם כל, בואו נתחיל בהתחלה. איפה אנחנו נמצאים ומה יש לך להגיד על הייצוג הגרפי של המשכן במפות? אנחנו נמצאים בחדר העיון להדפסים ולרישומים. זה מקום שקיים ברוב המוזיאונים הגדולים בעולם, אבל הוא מאוד נסתר. בדרך כלל פשוט אנשים, הציבור הרחב כמעט לא יודע על קיומו. והסיבה שחדר כזה קיים היא בראש ובראשונה שעבודות על נייר לא יכולות להיות מוצגות למשך תקופה ארוכה, בגלל חשיפה לאור קודם כל, וגם עניין של שימור מבחינת לחות, טמפרטורה, חומרים נטולי חומצה וכו'. המטרה היא פשוט לאפשר לקהל להגיע לכאן ולשבת כמו בספרייה ולהסתכל מקרוב על היצירות. זאת פריבילגיה גדולה מאוד שרוב הקהל לא יודע על קיומה בכלל. מאוד מעניין. ומה לגבי הייצוג הגרפי של המשכן? למעשה רוב האומנים שציירו את המשכן במדבר, וגם חלק גדול מאוד, רוב המפות של ארץ ישראל שיש לנו במדור המפות, נעשו על ידי אומנים נוצרים. הסיבה היא באמת, קודם כל, גישה טיפולוגית למקרא. הגישה שמתייחסת לפי תפיסתם, חלק גדול מהאירועים בתנ"ך, במקרא, הם מקדימים את האירועים שמתוארים בברית חדשה. ולכן, במידה רבה מאוד, משה למשל, הוא הפרפיגורציה של ישו. ישוע, המבשר של ישוע, כן. שלמה במובנים רבים גם הוא, כבן דוד,
והרי גם ישוע או ישו, גם הוא בן דוד, ואת שלמה ניסו קצת להשכיח בנצרות, אבל למעשה הנצרות לאורך כל הברית החדשה חוזרת לתנ"ך, מצטטת משם. אני מביא כאן שני ספרים הולנדיים מהמאה ה-17, שנעשו על ידי אומן ומחבר בעיקר, שהיה הומו יוניברסליס במלוא מובן המילה, איש אשכולות במלוא מובן המילה, איש רנסנס שקשה לשער, אבל אפשר להשוות אותו באמת לגדולי הפילוסופים, ומשום מה כמעט נשכח בספרות ובמחקר ההולנדי. וילם חורי, או וילהלמוס חורי, כן, זה השם. הסיבה שהוא נשכח זה העובדה שהוא עסק בכל כך הרבה תחומים במקביל. הוא גם עסק בספרות למשל על הוראת הציור והרישום. הוא גם עסק בתולדות המדע, בתולדות הדת, ולמעשה, וגם בארכיטקטורה, ולמעשה, עצם העובדה שהיה כל כך רב תחומי, זאת הסיבה שהוא גם נזנח במחקר. ההולנדים אוהבים יותר קטגוריות מאוד מוצקות וברורות, הבין-תחומיות הזאת לא נראתה להם. עכשיו, הוא הוציא ספר שנקרא ההיסטוריה של הכנסייה היהודית על פי משה. זה נשמע מעניין, זה השם, פחות או יותר, ובתוכו הוא הכניס איורים פנורמיים של בניית המשכן במדבר. זה נצמד לטקסט, הנושא הזה גם של מפות וגם של איורים מהסוג הזה. למעשה הם לקחו את הטקסט בעיון רב וניסו לתאר אותו בצורה תלת-ממדית, כדי להמחיש לקורא הנוצרי את זירת, את הבמה שבה אירעו האירועים בכתבי הקודש. זאת המטרה העיקרית של מה שנקרא הגיאוגרפיה הקדושה. והמשכן שמבשר כמובן את המקדש, הוא הדגם של הארכיטקטורה המושלמת, ועל זה נדבר בהמשך. תודה רבה. אז באמת אתה דיברת כאן על מבנה המשכן, אולי נזכיר שיש לנו בעצם, אנחנו נוהגים לדבר על מקדש ראשון או מקדש שני, אבל יש לנו לפחות 5 מבנים שאנחנו יכולים להתייחס אליהם כמבנים שהם מרכזי פולחן, מקדשים. אז ראשית המשכן, שהוא לא מקדש, אבל זה היה המרכז הפולחני של בני ישראל במדבר. אחר כך בית ראשון, שאנחנו תכף נתעסק בו קצת יותר, מקדש שלמה, ואז מקדש שני, הבית שבנו עזרא ונחמיה עם שבי ציון. זרובבל, שבישר, כן, ואחר כך אנחנו מדברים על מקדש הורדוס. זה מעניין, כי בדרך כלל לא מחשיבים את מקדש הורדוס כמקדש נפרד, אבל באמת מדובר במבנה חדש. מבנה חדש שבנה הורדוס, וחז"ל אומרים במסכת בבא בתרא, מי שלא ראה בניין הורדוס לא ראה בניין יפה מימיו. וכנראה לא מחשיבים אותו כבית שלישי, כי הקורבנות כנראה המשיכו לתפקד גם בזמן בניית המקדש, שהתחילה בשנת 19 לפני הספירה. מקדש הורדוס אנחנו יכולים להחשיב אותו כמרכז הפולחני הרביעי, ויש לנו עוד מקדש שלא זכה להתקיים, אבל הוא זכה להתקיים בכתובים. אני מתכוונת למקדש שמתואר בספר יחזקאל. הפרקים האחרונים של ספר יחזקאל מתארים בפירוט מאוד מאוד מדויק את המקדש העתידי. החלקים העיקריים שלו דומים למקדשים שאנחנו מכירים. יש קודש הקודשים, יש עזרה, אבל חוץ מזה יש פרטים רבים מאוד שהם שונים, וחלקם מאוד מאוד לא מובנים וחידתיים, והרבה חוקרים, הרבה פרשנים, והרבה גם מאיירים נוצרים. ניוטון למשל, ניסו לאייר אותו, ניסו לצייר את מקדש יחזקאל. מלבד 5 המבנים האלה, צריך לדבר על עוד מקדשים שהתקיימו בעם ישראל, ולא נזכיר אותם באריכות. יש לנו את מקדש שילה, שהתקיים בתקופת השופטים ככל הנראה. יש את מקדשם של יהודי יב לאלוהי ישראל באלפנטינה, במצרים, ויש את מקדש חוניו. כן, אז יש עוד מוקדים עיקריים. אז כאן הפרשה שלנו עוסקת במשכן, וההפטרה שלנו עוסקת בהתחלת הנעת התהליך לקראת בית המקדש הראשון. ובואו נקרא פסוקים אחדים. כן, אז נאמר לנו קודם, רק נזכיר על בונה המקדש, המלך שלמה. המלך שלמה, החכם באדם, מוקדשים לו 11 פרקים בספר מלכים א', ו9 פרקים בספר דברי הימים ב', ובנוסף מיוחסים לו 3 מספרי התנ"ך, שיר השירים שאותו לפי המסורת הוא כתב בצעירותו, ספר משלי שהוא כתב בבגרותו, וספר קהלת שהוא כתב בזקנתו. נזכיר שהמורה שלנו, פרופסור אביגדור שינן, שיהיה כאן בשבוע הבא, הוציא זה עתה פירוש חדש, פירוש ישראלי חדש לספר קהלת.
הוא מוצג כמלך האידיאלי, באמת החכם באדם, זה שלא ביקש לא אריכות ימים ולא עושר רב ולא את נפש אויביו, אלא רק באמת חוכמה. הוא ביקש לב שומע, תראה איזה ביטוי יפה, לב שומע. הוא ביקש לב שומע כדי לשפוט את העם, כדי להיות מלך על העם, ולכן הוא זכה שהוא יקבל את כל המתנות האלה. ועוד נראה כמה מסורות על כך שהוא היה החכם באדם. היום אנחנו נתמקד במפעלי הבנייה של המלך שלמה, ובואו נקרא מתוך הפסוקים שמקדימים את ההפטרה שלנו. ויתן אלוהים חוכמה לשלמה ותבונה הרבה מאוד, ורוחב לב כחול אשר על שפת הים. ותרב חוכמת שלמה מחוכמת כל בני קדם ומכל חוכמת מצרים. אני מדלגת קצת, וכאן הפסוק שממנו הדרשנים ובעלי האגדה למדו שהוא ידע לדבר אל החיות ועל הצמחים, וידבר על העצים, מן הארז אשר בלבנון ועד האזוב אשר יוצא בקיר, וידבר על הבהמה ועל העוף ועל הרמס ועל הדגים. עכשיו, אני לא בטוחה שמפשט הכתוב עולה שהוא באמת דיבר על כל בעלי החיים האלה, אבל נראה מסורות שלפיהם הוא באמת ידע לדבר עם כל מיני כוחות בטבע. ואז נאמר לנו, וישלח שלמה אל חירם, חירם ידידו אוהבו של אביו דוד, לאמור, אתה ידעת את דוד עבדי, כי לא יכול לבנות בית לשם אדוני אלוהיו, מפני המלחמה אשר סבבו, עד תת אדוני אותם תחת כפות רגליו, זה נוסח הכתיב, או כפות רגלי שלי, שלמה, זה נוסח הקריא. בעצם שלמה מסביר לחירם מדוע אביו לא בנה בסופו של דבר את המקדש. ואנחנו יודעים שיש לכך סיבות אחדות. בספר דברי הימים נאמר שידיו מלאו דמים, מקומות אחרים אולי קצת מהררים על מידותיו של דוד המלך, אבל כאן יש את הסיבה הזאת שבאמת הייתה מלחמה בתקופה הזאת, היה אי שקט. ועתה הניח אדוני אלוהי לי מסביב, אין שטן ואין פה גרה. שימו לב איזה מין ראייה, הבנה של המלכות שלו. יש כאן הבנה של שפע, של גדלות, של רווח, של גודל, של איזה נינוחות. אין שטן ואין פה גרה, כן? על זה אפשר להגיד little did he know, כן? הוא לא ידע מה מחכה לו מעבר לפינה, אבל זה בינתיים העניינים כאן. יש כאן איזושהי תחושה של סייעתא דשמיא. יש תחושה של נינוחות מאוד מאוד גדולה, ונאמר, והנני אומר לבנות בית לשם אדוני אלוהי, כאשר דיבר אדוני אל דוד אבי לאמור, בנך אשר אתן תחתיך על כיסאך, הוא יבנה הבית לשמי. ואז הוא מבקש מחירם צווה שיכרתו בשבילי ארזים מן הלבנון, העבדים שלי יהיו עם העבדים שלך, ואני אתן לך ככל אשר תבקש. כן, אני אתן לך מה שאתה רוצה. יש לי מספיק שכר, אני מבטיח לך לפצות אותך כמו שצריך. ויהי כשמוע חירם את דברי שלמה, כאן מתחילה בעצם ההפטרה שלנו, את דברי שלמה, וישמח מאוד ויאמר, ברוך אדוני היום, אשר נתן לדוד בן חכם על העם הזה, על העם הרב הזה. כן? הוא ממש מברך אותו בשם השם, ובאמת חלה כאן עסקה כלכלית, שותפות רבת שנים, שבה חירם מספק כוח עבודה, ומספק עצים, ומספק את המומחיות שלו, ושלמה מצידו מספק לו מזון. ושלמה נתן לחירם 20,000 קור חיטים, מכולת לביתו, ו20 קור שמן כתית, כה ייתן שלמה לחירם שנה בשנה. ויש לנו כאן כמה גופים של עובדים. בואו נראה רגע מי באמת עבד, מי באמת הכין את בית המקדש. אז יש לנו כאן, ויעל המלך שלמה מס מכל ישראל, ויהי המס 30,000 איש. כן, אז יש לנו כאן איזה מין גיוס חובה כזה של 30,000 איש. ואנחנו שומעים שהאנשים האלה היו באיזה מין מסע כזה של מין מילואים כאלה. חודש אחד בלבנון וחודשיים בבית. כלומר, סך הכל 4 חודשים בשנה. זה לא כל כך רע. ואחר כך נאמר לנו, ויהי לשלמה 70,000 נושא סבל, ו80,000 חוצב בהר, לבד משרי הניצבים לשלמה. ואחר כך מדובר על 3,300 הרודים בעם העושים במלאכה. וזה מלמד אותי שאולי זה לא בדיוק עבודה שנעשתה בהתלהבות או בהתנדבות, היה צריך לרדות בעם, היה צריך לשטר את האנשים. ובסופו של דבר מדובר על ויפסלו בוני שלמה ובוני חירום והגבליים, כן, יש לנו כאן בעלי מלאכה מקצועיים שמכינים את חומר הגלם לבניין בית המקדש, ונאמר לנו פסוק שתכף אנחנו נפגוש אותו בהקשר מדרשי, בהקשר אגדי, והבית בהיבנותו, אבן שלמה, מסע נבנה, ומקבות והגרזן, כל כלי ברזל לא נשמע בבית בהיבנותו.
כן, איך אפשר דבר כזה? יש לנו אבני גזית, אבנים מסוטטות, אבנים מאוד יפות ואסתטיות וחלקות, ולא נשמע גרזן, לא נשמע שום קול של עבודה בזמן העשייה הזאת. זה באמת שאלה מאוד מאוד מעניינת. ובסופו של דבר נאמר, ושכנתי בתוך בני ישראל, ולא אעזוב את עמי ישראל. זה ממש חוזר למה שראינו בפרשה. כן, כאן נאמר ושכנתי בתוך בני ישראל, ושם נאמר ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אז יש לנו כאן באמת איזושהי תחושה של סייעתא דשמיא, של עבודה משותפת. עבודת בית המקדש לקחה 7 שנים, או אולי 7.5 שנים, או ליתר דיוק צריך להגיד 7 שנים ו7 חודשים, והמערכת הזאת של 7 היא לא סתמית, כן, המספר 7 מייצג לנו את הבריאה, את 7 ימי הבריאה, וניקח בחשבון שגם בניית המשכן ארכה 7 חודשים. אז יש לנו כאן משהו באמת מאוד מאוד מעניין, ונאמר, אנחנו התרכזנו כאן במקדש, ונאמר אחר כך ששלמה היה לו איזו תנופת בנייה עצומה. אם את המקדש זה לקח לו 7.5 שנים, או 7.5 שנים, את הבית שלו לקח לו 13 שנה. ומה אני יכולה להבין מהדבר הזה? שהוא השקיע יותר בבית הפרטי שלו מאשר בבית המקדש, או ההפך, שהוא כל כך היה נלהב לבנות את בית המקדש, שזה לקח לו כל כך הרבה פחות זמן. כך או כך, מתוך מלכות של כ-40 שנה, 20 שנה בילה שלמה בבנייה, ואז נאמר לנו, ויהי ככלות שלמה לבנות את בית אדוני, ואת בית המלך, ואת כל חשק שלמה אשר חפץ. תראו איזה ביטוי, כן? הוא בונה ממלכה. כל מה שהוא רוצה, הכל עולה בידיו, הכל מצליח. וחנוכת כן, זה אני כאן קוראת כבר בפרק ט', כן? וכל מה שהוא מבקש מצליח, ויש כאן עבדים שאינם מישראל, ועוד פעם נאמר, אני כאן בפסוק י"ט בפרק ט', ואת חשק שלמה אשר חשק לבנות בירושלים ובלבנון, בכל ארץ ממשלתו. הכל הולך לו טוב מאוד, וכאן יש איזשהו פסוק אחד שפתאום מדליק לי נורה אדומה, וזה פסוק כ"ד, אך בת פרעה עלתה מעיר דוד אל ביתה אשר בנה לה, אז בנה את עמילו. כן, יש לנו את בת פרעה, שאנחנו פוגשים אותה בכמה מקומות, היא אשתו המיוחדת של שלמה, והוא בונה לה בית מיוחד, אנחנו יודעים שהוא אהב נשים נוכריות, וזה כאן אולי גם הנפילה שלו, שהוא הקטיר בבמות שלהם, והיא מוזכרת כאן כמה פעמים, כאן נשמע כאילו היא עולה ברוב מלכותה לעיר דוד, הוא בנה לה מילו, מילו זה מין גשר, זה מאוד מעניין לעומת ספר דברי הימים, ששם נאמר בפרק ח' שהוא דווקא זה נשמע כאילו הרחיק אותה מעיר המלוכה, כן? לא מתאים שהיא תהיה שם. ספר דברי הימים מאוד מגן על שלמה, מאוד מאוד מגן עליו, ואני אסיים רק במדרש שאנחנו לומדים ממסכת סנהדרין בתלמוד הבבלי, על החתונה הזאת בין שלמה ובין בת פרעה, אמר רב יהודה, אמר שמואל, בשעה שנשא שלמה את בת פרעה, ירד גבריאל המלאך, ונעץ קנה בים, והעלה סרטון. עלתה כאן איזו אדמה מן הקרקעית של הים, ובו נבנה כרך גדול של רומי. כלומר, האויבת הגדולה ביותר של עם ישראל, זאת שתשמיד את בית המקדש, לא של שלמה, את בית המקדש השני, היא תוצאה, היא תוצרת של עבודתו של שלמה בכך, של מעשיו של שלמה בכך שהוא נשא את האישה הנוכרית, את בת פרעה. מדהים. מה יש לנו ללמוד על הייצוגים הגרפיים של המקדש, מקדש שלמה? יש במפה מ-1695 בתוך אגדת אמסטרדם, שנעשתה על ידי אברהם בר יעקב, שהוא היה בעצמו גיור, גר בעצם, גר צדק. הוא מאייר שם את הספינות שמסיעות את הרפסודות, שמסיעות את ארזי הלבנון לבניית המקדש. וזה רק חלק מהמפה, שכמובן מחולקת בין השבטים, ואפשר לספר עליה עוד הרבה, אבל אני רציתי בעיקר להראות את הספינות שמשיטות את ארזי הלבנון. שנשלחו על ידי חירם, וחירם נזכר שם, וזה בעברית. אוקיי. לחיי הספינות שבדרך. לחיי הספינות שבדרך, כן. עכשיו, לגבי עוד מילה לגבי שלמה, כיוון שהוא הדמות במרכז הדיון. אני הבאתי איור אחד מ-1580. האיור מעניין מאוד מבחינתי, משום שהוא מציג את שלמה מפקח, מורה על בניית המקדש ומפקח על הבנייה. מה שמעניין בו במיוחד זה שהמבנה המונומנטלי שהם לקחו כמודל הוא מבנה מרומא. זה בעצם המזולאום של אדריאנוס, שנבנה במאה השנייה לספירה. גם קשור לענייני חורבן. מאוד מעניין, מאוד מעניין. זה מזולאום של אדריאנוס, כן, קשור לחורבן כמובן, או למלחמות וכולי. למרד, כן. למרד, כן, למרד. ולמעשה
קסטל דה אנג'לי, סנט אנג'לי, סליחה, קסטלו דה סנט אנג'לי, שהוותיקן נתן את השם הזה, למעשה זה היה המאוזוליאום של אדריאנוס, זה פשוט אחד המבנים הכי מונומנטליים ברומא, והוא זה שנמצא ברקע כדגם לבית המקדש. מהדבר הזה אפשר היה להסיק שאומנים אירופאים, כמו שהם באמת תיארו את ירושלים הרבה פעמים, את האדריכלות של ירושלים כאדריכלות אירופית בעצם. זה מה שהיה לנגד עיניהם, אלה היו הדגמים. אז בעבר באמת חשבתי שאיור המקדש נעשה על פי ארמונות ומבנים מונומנטליים אחרים. וכאן התברר שיש איזה היפוך מאוד מעניין. למעשה בספר, עוד ספר שני של חורי שנקרא Biblical Wisdom, החוכמה התנ"כית והשימוש בהיסטוריה המקודשת, אמסטרדם 1690, יש תיאור מפורט ביותר של בניית המקדש על ידי הבנאים של שלמה, וכשמסתכלים בפרטים רואים שהם לקחו את הטקסט, המאייר לקח את הטקסט וממש ניסה ליצור תבנית פנורמית תלת-ממדית של בניית המקדש. בדומה לבניית המשכן בספר אחר של חורי. זה כשלעצמו מעניין, אבל אז את רואה שמבנה המקדש לא דומה בכלל לקסטל סנט אנג'לי. הוא דומה מאוד לארמונות אירופאיים, אלא שכאן אני חייב להדגיש את הדבר הזה, זה פשוט מרתק. מתברר שהארכיטקטים הדגולים ביותר באירופה חיפשו את הפרופורציות המושלמות, כמו שהזכרתי קודם, של האלוהיות, של המבנה המושלם, הארכיטקטורה המושלמת, וחיפשו את זה במקדש שלמה. הנחיות אלוהיות לבניית המבנה המושלם. ולכן אין כל כך תיאורים של המקדש מבחינת החזית שלו, אבל יש תיאורים הרי מאוד מפורטים במסכת מידות ובתנ"ך ואצל יוסף בן מתתיהו, שמתארים את המידות באמות, כן? את המידות של החצר והעזרות. גם יש קצת סתירה בין המקורות השונים. יש סתירות, יש הרבה סתירות, זה ברור. זה ברור, אבל הם לקחו את הדברים האלה כתוכנית קרקע, וממנה הם בנו את המבנה, את הבניין. לגבי המבנה עצמו וההיכל והמבנה של קודש הקודשים וכו', מתברר שהאדריכלים האירופאים, בעקבות הפרשנות שלהם לתיאור מידות המקדש, בנו ארמונות וכנסיות, קתדרלות, בפרופורציות המושלמות של מקדש שלמה, לפחות לפי תפיסתם. אלס קוריאל, האלוהיות המושלמות, כן. ולמעשה, למשל, אלס קוריאל, שגם שימש כמשכן לשליטי ספרד, אבל גם היה מנזר, ככל שאני יודע, אחד המבנים הכי מונומנטליים, והמפה של וילל פנדו נמצאת פה, והיא אחת הדוגמאות המדהימות, שבה הוא מקים את המקדש מחדש, לפי תפיסתו, וכל הספר שלו בשלושה כרכים הוקדש למקדש יחזקאל, כמו שאת אמרת. ומתברר שהוא ניסה לטשטש את ההבדל בין מקדש יחזקאל למקדש שלמה. זה חז"ל עשו את זה גם. מבחינתו זה מקדש שלמה. לכן באמת כולם קוראים גם לבית השני וגם לבית השלישי מקדש שלמה. כלומר, מקדש שלמה זה מקדש בכלל. בהחלט, אבל במקדש בירושלים, וגם הצלבנים. הצלבנים הגיעו לירושלים והגיעו להר הבית, והחליטו שהמבנה המפואר הזה מבחינתם מייצג את מקדש האדון, טמפלום דומיני, ולאל-אקצא קראו טמפלום סלומוניס, מקדש שלמה, ואחר כך זה גם התחלף. בסופו של דבר, במפות קצת יותר מאוחרות כמו של בריידנבך, כתוב על כיפת הסלע, טמפלום סלומוניס. וכמובן שהם הפכו את זה לכנסייה, לקתדרלה מבחינתם, וזה לא משנה. זה מקדש שלמה. כך שהדימויים של מקדש שלמה לאורך ההיסטוריה ובתפיסה הנוצרית הם פשוט מגוונים מאוד. ולמה הם עשו את זה? מה הפונקציה של לקרוא לזה מקדש שלמה? למה הם קראו למקום זה מקדש שלמה ואז הם הפכו את זה לכנסייה, לקתדרלה? קודם כל הם לא רצו לייחס את זה למוסלמים. מבחינתם המוסלמים, שליטי הארץ, שמהם הם ניסו לשחרר את ארץ הקודש, הם מבחינתם עובדי אלילים, מבחינתם הם מוקצים, ובמובנים רבים הם רצו לחזור שוב לשורשים. הם ידעו שאבן השתייה והר המוריה זה המקום שבו היה המקדש. אז מבנה מפואר כל כך, מונומנטלי ומפואר,
סביר שיקרא מקדש שלמה. במובנים רבים הם מחקו באמת את כל הבנייה המוסלמית שם, מבחינה תפיסתית. בכל אופן, אם נחזור לוויללפנדו, ויללפנדו עצמו יצר מפה, מצד אחד, הוא מעולם לא היה בירושלים, יצר מפה דמיונית של ירושלים, שמבוססת במידה רבה מאוד על יוסף בן מתתיהו. התיאורים של יוסף בן מתתיהו במלחמות היהודים, כיוון שוויללפנדו, ממש כמו כריסטיאן פן אדריכם, שגם אליו אני רוצה להתייחס בכמה מילים, שהקדים אותו ב-1584, הוא יצר מפה דמיונית של ירושלים, שגם היא מבוססת על אותם מקורות, אבל נראית שונה מאוד מהמפה של ויללפנדו מ-1604. הם לקחו את המקורות, הם למדו אותם היטב, ברמה גבוהה מאוד, וקראו כל מילה. ובכל זאת יוסף בן מתתיהו מצא חן בעיניהם, אם אפשר לומר את הטקסט שלו, ומה שכתוב שם, והעיר ירושלים הייתה בפרק רביעי בספר ה', כן? העיר ירושלים הייתה מוקפת בשלוש חומות בצורות מכל עבריה, מלבד המקומות אשר סוכמו עליהם, שוחחו עליהם נקרות עמוקות, אשר לא תעבור בהן רגל איש, כי שם נמצאה רק מצודה אחת. העיר נוסדה על שתי גבעות צופות, ועמק מפריד ביניהן, והעמק הזה חסם בעד הבתים הצפופים, וכו' וכו'. ואז הוא מחלק את ירושלים, א', בין שלוש חומות. והמפות, גם של כריסטיאן פן אדריכום מ-1584, וגם מפת ויללפנדו מ-1604, מחלקות את ירושלים לשלוש חומות. הם עשו את זה על פי הטקסט, הם לא היו בירושלים. למעשה, גם אדריכום כותב שאין לו מה לבקר בארץ הקודש. הוא ישב בספרייה בקלן, בספרייה... הוא כבר מבין את ישב בספרייה הלאומית והתבסס על חוקרים קודמים, כולל כמובן בראש ובראשונה כתבי הקודש ויוסף בן מתתיהו, אבל כמובן גם חוקרים אחרים, כמו הנזיר בורקארד מהר ציון, שביקר פה, חי פה במאה ה-13, בשלהי התקופה הצלבנית, ותיארו את ארץ ישראל בצורה מאוד מפורטת. והם אמרו, אין לנו צורך לבקר שם. הביקור גם היה מאוד מסוכן, זה בסוגריים. הסיכוי לצאת ממנו בחיים היה מאוד קטן. אבל אתה אומר כאן משהו מאוד מעניין לדעתי. אתה מדבר כאן על איזה עלייה לרגל רוחנית. עלייה לרגל בעיני הרוח. לא עלייה לרגל משמעותית. האמת שגם חז"ל הלכו לפי השיטה הזאת. כשהם אומרים לנו, מכוון ליבו, כן, צריך לכוון את ליבנו כנגד ארץ ישראל, ואז כנגד ירושלים, ואז כנגד בית המקדש. יש כאן איזה מין עלייה לרגל מנטלית, רוחנית, בהיעדר אפשרות לעלייה לרגל ממשית. בדיוק. זה באמת עומד בתשתית, בבסיס של מה שנקרא הגיאוגרפיה הקדושה. המטרה של המפות העתיקות ברובן היא באמת להמחיש לקורא הנוצרי, איך נראתה ארץ הקודש? איפה היו המקומות שבהם הראו כל האירועים המקודשים, המופלאים, שמתוארים לאורך התנ"ך והברית החדשה? להמחיש ולהנגיש. להמחיש ולהנגיש, ובמידה רבה מאוד זה היה טיול בעיני הרוח. מסע בעיני הרוח, כאשר המסע עצמו, כמו שאמרנו, במאות האלה, בתקופה העות'מאנית והממלוכית שלפני זה, היה מסע מסוכן ביותר, גם בים וגם ביבשה. אוקיי, אז בעצם הם לקחו את הכתבים ופענחו אותם בצורה חזותית, ואנחנו כמובן במוזיאון ישראל עוסקים קודם כל בחומרים חזותיים, ולכן המפות העתיקות שנמצאות פה. איזה אוצר. בהחלט. ואת רואה שלמשל הטופוגרפיה של מפת ויללפנדו, וגם מפת אדריכום, המפה של ויללפנדו מתארת את גיא בן הינום בצורה עם מצוקים, בצורה מאוד ברורה, והוא מכניס לשם גם את יד אבשלום, ומבנים שהיה לו על מה להתבסס כבר. אז למעשה החלוקה בין העמקים שמפרידים מחלקים את הגבעות של ירושלים, כמו נחל קדרון, או נחל עמק יהושפט, וגיא בן הינום, ועמק כוסי הגבינה במרכאות, שמתואר אצל יוסף בן מתתיהו. למעשה, התיאורים של זה כבר היה להם על מה להתבסס גם מבחינה חזותית, היו להם כמה מקורות מוקדמים יותר, אבל את התיאור והפירוק של המבנה של העיר עצמה, שמחולק בין העיר העליונה והעיר התחתונה, בין חקרא ובייזטה, העיר החדשה, זה במידה רבה מאוד על פי יוסף בן מתתיהו. כשאני מסתכלת על המפות האלה, אני אראה משהו דומה למה שאני רואה כשאני מסתכלת על ציור אירופאי שמצייר את סצנות מן התנ"ך, אני רואה נוף אירופאי לגמרי, בגדים אירופאיים לגמרי, אבל מייחסים את זה לקדמוננו, לאבותינו, או שהם באמת מנסים ככה לשקף את איך שזה באמת נראה באזור שלנו?
הם ניסו, אבל אין ספק, קודם כל הם ניסו לתאר, ברוב המפות שאנחנו מראים כאן, הם ניסו לתאר את ירושלים בימי תפארתה, למעשה בשלהי ימי בית שני, שזה באמת מקדש הורדוס. התקופה כמובן שבה גם חי ופעל ישו, שעוד חזה גם את החורבן של הבית, אבל גם ראה אותו, ואפילו גירש משם את השולחנים וכו' וכו'. הוא והשליחים פעלו גם בבית המקדש. ואז הארכיטקטורה היא איזה סוג של תערובת של מציאות ודמיון, מציאות אירופאית ודמיון מזרחי, כן, אפשר לומר. וניסו לתאר את ירושלים בימי תפארתה על פי גם עיר רומית במידה רבה, אדריכלות רומית מונומנטלית, כן. אבל אין ספק שזה איזשהו שעטנז. מהרהורי ליבם. הרבה מאוד, כן, כן. וזהו, ולמעשה הפרק הרביעי והחמישי בספר ה' מדברים ממש על תוכנית המקדש אצל יוסף בן מתתיהו ועל מבנה של ירושלים, ואת זה הם פירשו פירוש חזותי. אתה מדבר על על ויללפנדו ואדריכום כרגע, אדריכומיוס או אדריכם, זה... כן. כאשר הולר, ונצ'סלאוס הולר ב-1660, אומן צ'כי... כלומר 100 שנה יותר מאוחר. כן, 1604, 1660, פחות מ-100 שנה. יובל נאמר, הוא היה צ'כי שפעל בלונדון למרבה הפלא, הוא לקח את מפת ויללפנדו וכדי להמחיש את זה בצורה עוד יותר ברורה, יצר דגם איזומטרי תלת-ממדי. מרשים ביותר. והוא הכניס הרבה מאוד מבנים שבמפת ויללפנדו כמעט לא קיימים. שם יש רק איזו רשת של רחובות. והרחובות העיקריים, וכמובן מאוד חשוב להם כמובן איפה ישו פעל וכו', אבל בגדול מפת הולר יוצרת, והוא גם נותן את הקרדיט, מה שאז עוד לא היה, חוקי זכויות יוצרים עוד לא היו בתוקף אז, הוא נותן לויללפנדו את כל הקרדיט איור קטן בשוליים השמאליים, העליונים, למפת ויללפנדו, ויצר דגם של עיר חיה ותוססת ומלאה מבנים. נהדר. אז בעצם אנחנו רואים איזשהו ניסיון לשיבה לעבר מאוד מאוד קדום, אבל עם איזשהו מבט אסכטולוגי לעתיד לבוא, שבו מגייסים סצנות מתוך התנ"ך כדי לאשש תיאולוגיה קריסטולוגית, תיאולוגיה נוצרית. ממש, ועוד מילה אחת לגבי יוסף בן מתתיהו והצורה שויללפנדו פירש אותו. הוא יצר, המבנה של המקדש אצלו מוקף בחומות בגובה שלא יאומן, וטוענים שיוסף בן מתתיהו קצת הגזים במידות, אבל הוא הרי טוען שהעומק, שאם היו מסתכלים מגג המקדש למטה לעבר נחל קדרון, זה משהו כמו 300 אמה, שזה 150 מטר בערך. בקיצור, הוא קצת הקצין, וויללפנדו פירש את זה, את כל השולחן שהורדוס בנה על הר הבית, הוא יצר מבנה פשוט אימתני, אפשר לומר, וזה היה אחד ממקורות ההשראה, כמו שאמרנו, לארמונות, לקתדרלות באירופה. נהדר. תודה רבה. אז אני חוזרת קצת אחורה למקדש שלמה, ואיך הוא נתפס על ידי קדמוננו. אני קוראת עכשיו מתוך פסיקתא רבתי, זה מדרש מאוחר, פרק ו', ועל הפסוק שקראנו אותו מתוך מלכים א', פרק ז', שם נאמר, ותשלם כל המלאכה אשר עשה שלמה בית אדוני. כן, מה זאת אומרת ותשלם כל המלאכה? יש סדרה שלמה של פירושים לעניין הזה, אנחנו נצטט רק אחדים מתוכם, אבל שווה להסתכל, מאוד מעניין. מה זה ותשלם? הפירוש הראשון שנביא זה, ותהי שלום כל האומנים שהיו בונים. לא מת אחד מהם ולא חלה אחד מהם, לא נשבר מגרופות ולא קורדום ולא חש עינו ולא נפסקה אזורו ומנעלו ולא נפסק כלי המלאכה, או נוסח אחר כלי המלחמה, ולא כלו ולא נשבר אחד מהם. אנחנו יודעים בפרויקטים, במיזמי הבנייה הגדולים של העולם הקדום, הם היו מאוד מסוכנים. מי שבנה אותם זה היה עבדים, שלא כל כך טובתם וחייהם לא מאוד מאוד עניינו את השליטים, וכנראה הרבה אנשים באמת קיפחו את חייהם ואת בריאותם. אז כאן אומרים לנו, לא קרה כלום, אף אחד לא מת, אף אחד לא נפצע, אפילו השרוך של הנעל שלו, הכל היה בסדר. לא היה שום פגיעה. ואם אנחנו חושבים שזה נורא הומני ונפלא, אז חכה למשפט הבא.
כיוון ששלמה המלאכה מהם, כן, הפסוק הוא ותשלם המלאכה, מתו. כל העבדים האלה, ברגע אחד, איך שנגמרה העבודה, מתו. לפי מסורת אחרת, יותר מאוחרת, הם כולם הלכו למדבר והם מתו שם. כן, יש איזה מין, העבדים עשו את שלהם, העבדים יכולים כבר ללכת, ומתו. ולמה? אמר הקדוש ברוך הוא, שלא יתלו אותם אומות העולם ויבנו עמהם בניינים, ויהיו אומרים, אלו הם שבנו עם שלמה בניין האלוקים. כן? זאת אומרת שלא יהיה בהם שימוש חדש לצורכי עבודה זרה או צרכים זרים. אז כדי שלא יקרה דבר כזה, נפטרנו מכל העובדים. זה כמובן מדרש, אבל זה מעניין לראות את המוטיבציה שלו, איך מבינים את ותשלם כל המלאכה. דבר אחר, ותשלם כל המלאכה מהו? כל המלאכה מאליה הייתה נבנית ופורחת ועולה. והבית כשהיה נבנה, אין כתיב כאן, כן? לא אומרים שהבית נבנה. לא מדברים על הבנייה של הבית, אומרים שנשלמה המלאכה, אלא והבית בהיבנותו אבן שלמה, מסע נבנה. מהו מסע נבנה? אמר רבי ברכיה, תראה איזה תיאור נפלא. האבן נושאה את עצמה ועולה ונבנית מעצמה. אתה יכול לראות את התיאור הנפלא הזה שהאבנים מסיעות את עצמם ובונות בעצמם את הבית, כן, ואומרים לנו כאן, והאבנים היו פורחות ועולות מעצמם, כן, איזה מין תיאור פלאי של בניית בית המקדש מעצמו. ממש האבנים משתפות פעולה בעניין הזה. ואם זה נראה לך פירוש ככה דמיוני ומופלג, בואו נראה את הדבר הבא. דבר אחר, והבית בהיבנותו, אמר רבי הונא בשם רב יוסף, הכל מסייעים את המלך. אפילו הרוחות, אפילו המזיקים. אז יש לנו כאן איזה מין שיתוף פעולה קוסמי, יש לנו כאן איזה שיתוף פעולה גלובלי של כל הכוחות בטבע. ממש אוטופי. כן, כולל הכוחות המרעים בטבע, כולל השדים והרוחות, כולם עוזרים כדי לבנות את בית הקדוש ברוך הוא. ויש כאן באמת, אתה דיברת על מסורות שונות, דיברת על יוספוס, יש מסורות שונות על העניין הזה, על שימוש במאגיה, על שימוש בכישוף, על גיוס של כל מיני כוחות מרעים כדי לבנות את בית המקדש, ואנחנו מכירים את המסורות האלה, חלקם יהודים, חלקם מתקופת בית שני, חלקם גנוסטים, יש גם בקוראן, יש גם במסורות נוצריות, שמסופר על כך שלרשותו של שלמה עמד איזשהו צבא של שדים, או צבא של כל מיני כוחות על-טבעיים, שנועדו לעזור לו בבניית המקדש. לדוגמה, אחת מתוך רבות, זה מופיע בקוראן כמה פעמים, אז אני קוראת לך עכשיו מתוך סורה 21, נאמר כאן, גם השדים היו לו לעבדים, למען נשקעו בים, להעלות ממנו פנינים, ויעשו כל מלאכתו ונשמד אותם. גם הם עשו את שלהם, השד עשה את שלו, השד כבר יכול ללכת, וידוע במיוחד הסיפור על שלמה ואשמדי. אשמדי מלך השדים, שהוא מופיע באריכות בתלמוד הבבלי במסכת גיטין, ואולי בנוסחה קצת יותר מוקדמת עוד בירושלמי, ושתי הנוסחאות האלה מבוססות ככל הנראה על מסורות הרבה יותר קדומות, וסיפור הזה היה נפוץ במסורת העממית באזור שלנו, וידוע בעשרות גרסאות, ונזכיר כאן, אנחנו נקרא רק קטע קטן מתוך הסיפור הזה המאוד מאוד ארוך, שלפחות לפי חלק מהגרסאות, אשמדי ברגע מסוים הערים על שלמה המלך, הערים על החכם באדם, תפס את מקומו, התיישב במקומו, אף אחד לא ידע שזה בכלל לא שלמה המלך, אלא איזו ישות מפלצתית, ישות דמונית שתפסה את מקומו, וישב שם במקומו. עכשיו, לפי חלק מהמסורות הוא לא חזר שלמה, אבל לפי רוב המסורות הוא כן חזר. וזה אולי מסביר לנו את הדברים הלא טובים ששלמה עשה. כן, זה לא שלמה עשה, זה מישהו רשע שתפס את מקומו. אגב, העניין הזה של שלמה ועוד ישות שיש מולו, בא לידי ביטוי בכל מיני מסורות. אני פתאום עולה על דעתי המחזה הידוע, שלמה המלך ושלמי הסנדלר. כן, יש איזו דמות שמתקשרת איתו והיא עשויה מעולם לגמרי אחר. אז באמת ראינו כאן את הפסוק, כבר קראנו אותו, והבית בהיבנותו אבן שלמה מסע נבנה, ומקבות הגרזן, כל כלי ברזל לא נשמע בבית בהיבנותו. והתיאור הזה באמת מעורר הרבה תמיהה, כן? איך יכול להיות שלא נעשה שום שימוש בפטישים, בגרזנים, בכלי ברזל, לסיטוט? הרי מדובר בכל זאת באבנים גדולות, כבדות. והרי נאמרנו שהאבנים היו מסוטטות, הם היו אבני גזית.
אז יש אפשרות להניח שהאבנים סוטטו במקום אחר, ואז הם הובאו לבית המקדש, ובאמת להר הבית, ובאמת כתוב במלכים א' פרק ה', ויסיעו אבנים גדולות, אבנים יקרות לייסד הבית אבני גזית. אבל היה גם הסבר אחר, הסבר מגי, שהאבנים סוטטו באמצעות השמיר. מהו השמיר? השמיר הוא איזושהי ישות פלאית, קדמונית, שנבראה ממש בסוף בריאת העולם. אם אתה זוכר, יש מסורת שכבר התעסקנו בה בסדרה שלנו כמה פעמים, על 10 הדברים שנבראו בין השמשות, ממש בסוף בריאת העולם. ונקרא אותם כאן ממסכת אבות, פרק ה', 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. ואלו הן, פי הארץ ופי הבאר ופי האתון והקשת והמן והמטה והשמיר והכתב והמכתב והלוחות. אז גם השמיר, אחד מהדברים שנבלו. וזה מעניין לחשוב ש10 דברים האלה נבראו אולי באיזה מין בדיעבדיות כזאת, אחרי החטא. אולי רק בגלל החטא היה צריך לבנות אותם, לברוא אותם, אחרת לא היה צריך אותם בכלל. בכל מקרה, לפי המסורת הזאת, היה צריך לבנות ליצור את השמיר הזה. ומה זה השמיר הזה? זה ישות שיכולה לבקע, יכולה לשבור, יכולה לחתוך כל דבר שהוא בא איתו במגע, כולל אבן, כן? ואין כל דבר קשה יכול לעמוד בפניו, אומרים לנו חז"ל. לפי מסורת אחרת בתלמוד הבבלי, במסכת סוטה, דף מ"ח, נאמר שגם את אבני החושן ציטטו באמצעות השמיר, ונאמר כאן משהו מאוד יפה, שהאבנים נבקעו מעצמם באופן פלאי, כתאנה זו שנבקעת בימי חמה, ואינה חסרה כלום. אתה רואה את התמונה הזאת של התאנה שנפתחת, ולא שום דבר לא מתבזבז, אין שום פחת, היא פשוט נפתחת כי האבן נפתחת כמו תאנה, כמו תאנה בשלה ביום קיץ, שהשמיר חותך אותה. ובאמת השמיר הזה, כן, רש"י פירש שמדובר במעין תולעת, ונאמר שם בתלמוד הבבלי במסכת סוטה שהוא נשמר כרוך בצמר בתוך קופסת עופרת מלאה בסובין של שעורה. כן, אז לפי רש"י מדובר כאן בתולעת, איזו מין חיה פלאית כזאת, אבל אני מוכרחה להגיד לך שאני קראתי שלפני כמה שנים בפיליפינים מצאו איזו תולעת שמסוגלת לחרסם דרך אבני גיר, היא תולעת שחוצבת תעלות באבני גיר. אז אמנם אבן גיר זאת אבן רכה, אבל יכול להיות שהרעיון הזה הוא לא לגמרי אגדי ולא לגמרי מופלג, שיש איזושהי תולעת שיכולה באמת לעשות דבר כזה. ונזכיר למה אנחנו צריכים את השמיר כאן. נאמר לנו במקום אחר בספר שמות, בפרק כ', נאמר לנו שאסור לבנות מזבח באבני גזית. למה? כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. מקדש הוא מקדש של שלום, מקדש שלמה, מקדש הוא מקום של שלום, מקום של חיבור, מקום של הרמוניה. לא יכול להיות מקום שאנחנו נשתמש בו בכלי נשק. לא יכול להיות מקום שנניף עליו חרב. לא יכול להיות מקום שננהג בו באלימות. וכאן באמת יש לנו את המסורת הזאת שהיה כאן כוח אחר שעזר לסטט את אבני הבניין, וזה השמיר. אבל איך מוצאים את השמיר? זה לא כל כך פשוט. שמיר נברא מימי בראשית, מי יודע איך למצוא לנו אותו? וכאן גם כן יש באמת במסורת הזאת על שלמה המלך והשמדי גרסאות מעניינות. אמרנו במסכת גיטין, אנחנו לא נקרא את זה מתוך התלמוד, פשוט כי זה הכל בארמית. אנחנו נקרא עיבוד של הסיפור הזה של ביאליק, מתוך הספר שלו ויהי היום, יש לי אותו כאן באחת הגרסאות היותר קדומות, לא הקדומה ביותר, אחת הגרסאות הקדומות. נזכיר שביאליק עבד על הספר ויהי היום במטרה לספק אגדות, בעיקר לבני הנוער. המטרה שלו הייתה מטרה חינוכית, המטרה שלו הייתה הנגשה של מקורות אבותינו, הוא הביא חומרים מכל מיני סוגים שונים. אגדה. זהו, שלא בדיוק, זה מעניין מאוד. קודם כל זה יצא בשנת 1933, והוא עבד עליו במקביל לספר העבודה שהוא עבד עליו עם חנה רבניצקי. ספר ההגדה, שנזכיר שלפני 6 שנים מורנו פרופסור אביגדור שנן הוציא מהדורה מאירת עיניים שלו, ספר ההגדה, הגישה שלו יותר לקטנית. כאן הגישה היא מאוד ספרותית. הוא פשוט בנה מחדש אגדות שלמות, יש כאן 35 אגדות, ואם אני לא טועה, 21 מהן מיוחדות לשלמה המלך. אז באמת שלמה המלך כאן היא דמות מאוד מאוד מרכזית. לאחרונה גם עשו קרטונס, ככה זה סרטי אנימציה,
לפי הספר הזה של ויהי היום, ובאמת בני יחזקאל שחקר את הספר הזה, את ויהי היום של ביאליק, אמר שביאליק הסתכל כאן על הגאולה של מכמני היצירה של עם ישראל, גאולה של האגדות העבריות העתיקות, בדומה למפעל של האחים גרים עם האגדות הגרמניות. יש כאן משהו באמת, איזה מפעל הצלה גדול, שנועד כדי לשמר את זה, אבל גם להגיש את זה בצורה נעימה ויפה לקריאה. ואני אקריא ברשותכם חלק מתוך האגדה על שלמה המלך והשמדי. אז נאמר לנו כאן, שויהי באמור שלמה לבנות בית לאלוהים, ויאסוף את זקני העם החכמים ויאמר אליהם, הנה הסעתי אבנים גדולות ויקרות לייסד היכל לאלוהינו. ועתה הורוני במה אקציע את האבנים, והיו חלקות ומיושרות. ואלוהים ציווה ביד משה ולא תניף עליהם ברזל. כן, אמרנו שאסור להניף עליהם ברזל, אז איך אנחנו נוכל לעשות את זה? ויאמרו לו הזקנים, שמענו כי יש יצור פלאים בארץ, שמיר שמו, אשר בראו אלוהים בערב שבת בין השמשות, עם יתר פלאי ידו. זוכר? 10 דברים שנבראו בין השמשות. והשמיר קטון כשעורה, ואולם כוחו לבקע צורים ולגזור אבנים במגע ציפורנו. ועתה צווה להביא את השמיר, והעברת אותו על האבנים, ונבקעו תחתיו כרגע, והיו מהוקצעות וחלקות לכל חפצך. הלא כן עשה וצלל גם לאבני החושן, מה שהזכרנו קודם, מה שראינו במסכת סוטה, על הסיטוט של האבנים. ויאמר המלך, והיה מקום השמיר, ויאמרו הזקנים, גם אנחנו לא ידענו. אולי ידעו השדים. ויבא אל המלך אליו את השדים וישאלם, איה השמיר? ויאמרו, גם אנחנו לא ידענו. אולי ידע השמדי מלכנו. וכאן מתחיל, אני מדלגת על קטע ארוך ומאוד מאוד מעניין, ובאמת מאוד מאוד מצחיק ובאמת נוגע ללב, של מסע של בניה בן יהוידע, שהמלך שלמה שולח אותו כדי לחפש את המלך השמדי, ואיך הוא מערים על המלך השמדי, ובסוף מצליח להביא אותו, מביא אותו אל המלך, ויעלו ירושלים, אני ממשיכה לקרוא, ויובא השמדי לפני המלך, ויקח השמדי קנה, ויעמד 4 אמות וישלך לרגלי המלך. מה זה ההתנהגות המוזרה הזאת? ויאמר המלך, מה עשית? ויען השמדי, חבל 4 אמות, זה חלק כל אדם באחריתו. כן, כשנלך לעולמנו אחרי 120, זה מה שיש לנו בעולם. אלא אם כן נחזור לקבורת ארץ ישראל, שמדברת על קבורה בשני שלבים. אבל כרגע זה 4 אמות, זה מה שיש לכל אדם בקברו, בעולמו. ואתה, המעט ממך, כי חבשת את כל הארץ ותכבשני גם אני? ויאמר לו שלמה, איני שואל ממך, בלתי אם את השמיר, הגיד אלי איה מקומו, ושלחתיך לחופשי. כל מה שאני רוצה זה את השמיר. ויאמר השמדי, לא בידי השמיר, כי בידי רב שר הים. כן, כל אחד מעביר לשני. והוא, שר הים, הפקידו ביד הדוכיפת, ציפור. דוכיפת שקוראים לה בחלק מהמקורות גם תרנגול הבר, או טור נגר, או טור נגר, כן, זאת שמנגרת, זאת שמנסרת את הערים. רק תשים לב שדוכיפת זה גם הציפור הלאומית של מדינת ישראל. אז הוא אומר שזה אצל הדוכיפת. וישאל שלמה, ומה תעשה הדוכיפת בשמיר? מה יש לציפור לעשות עם השמיר? עם דבר כזה פלאי, ויען השמדי, תהפוך בו את צחיח הסלע אשר במדבר לגן אלוהים. כן, היא עושה איתו דברים נפלאים. וכך תעשה זאת, תביא את השמיר אל ראש סלע, והניחתו שם, זה מה שהדוכיפת עושה, ונבקע הסלע תחתיו, והביאה בפיה מזרע כל עץ, והטילה אל הבקיעים, ויקע הזרע שורשים, ועשה עץ למינו, ויפרע מעט את צחיח הסלע, וברוב הימים תהפך ארץ צייה ליפה נוף. ואולי עכשיו אני באמת חושבת שזה מתאים שהדוכיפת תהיה הציפור הלאומית של מדינת ישראל, כי זה קצת מה שעשינו כאן. על כן יקרא לדוכיפת גם נגר טור לאמור חרש צורים. ואז שלמה בוחר אנשים גיבורי חיל ושולח אותם להביא את השמיר, ומוצאים אותה הדוכיפת. בכל מקרה מוצאים את הדוכיפת, והדוכיפת מחזיקה את האבן בפה, ואחד הציידים קולע בצרור אבן, והשמיר נופל מפיה, ולוקחים את השמיר ומביאים אותו לשלמה המלך, והדוכיפת ראתה כי לא עמדה בשבועתה, היא הייתה צריכה לשמור על השמיר ותלך ותחנק. הלכה והרגה את עצמה. אז יש לנו כאן סיפור על באמת איזשהו מסע מאוד מאוד פלאי, להביא את השמיר שיעזור בבניית בית המקדש, והמסע הזה מלווה בתוכו כל מיני כוחות פלאיים וגם כוחות דמונים,
שהשתתפו במלאכה. רצית להראות לנו עוד מפה, נכון? שתי מפות שאני מביא כאן, אחת מהן היא בעצם החזית של האיור שתיארנו קודם, של דיוקן שלמה המלך מפקח על בניית המקדש, עם המבנה המונומנטלי מרומא. למעשה המפה עצמה היא מפה מאוחרת הרבה יותר מהמאה ה-18 מגרמניה, שבה מתואר כמעט כל המזרח התיכון, עם מלכות ישראל, הממלכה המאוחדת, כן? בתקופת שאול, דוד ושלמה, כוללת כמובן, מגיעה מצידון עד עמון ועבר הירדן כמובן. שם בנגב למעשה היא לא מגיעה יותר דרומה, אבל עדיין זאת הממלכה הגדולה ביותר שהייתה בפועל. זאת מפה אחת מעניינת מאוד, עם פירוט מלא של הנקודות, עם מקרא מאוד מפורט בצד שמאל, מקביל למפה, מתוך אטלס. והמפה השנייה של אומן הולנדי, ששמו בכין, היא מתוך אטלס שמזכיר קצת את אטלס קרטה, אטלס היסטורי של הגיאוגרפיה הקדושה, אז למעשה זה הכותרת שלו. בתוכו יש מפה צבועה בעדינות רבה, ביד כמובן, של מלכות שלמה, מלכות ישראל, כתוב ישראל במפורש, ומצד ימין למטה יש איור שאנחנו קוראים לו קרטוש במפות, איור מאוד מפורט של שלמה המלך, יושב על הכס, ודווקא לא משפט שלמה, אבל יש כאן איזה אירוע שלא פענחתי אותו וגם לא מתואר כאן במילים. אבל את רואה שוב דיוקן מאוד יפה של שלמה, שופט את העם. אלה שתי דוגמאות שאני הצלחתי לבחור כאן מתוך האוסף המאוד גדול שיש לנו. כן, אתה בשיחה המוקדמת שלנו הראת לי את העושר הרב, אז יש באמת עוד הרבה מה לראות פה. נסכם ובאמת נגיד, אנחנו עכשיו דיברנו על הנושא שלנו זה דמויות, אישים בפרשה, והפעם בהפטרה, שלמה המלך ומפעלי הבנייה שלו. תודה רבה, נעם לי מאוד לדבר איתך. אני מודה שכשאני חושבת על מבנים מונומנטליים, אני תמיד חושבת על הפועל הפשוט. ואני רוצה לסיים בכמה שורות מתוך שיר של ברטולד ברכט. מי בנה את טבס על 7 שעריה? בספרים כתובים שמות של מלכים. האם המלכים הם שסחבו לשם את גושי הסלע? אני מדלגת קצת. אלכסנדר הצעיר כבש את הודו. הוא לבדו? קיסר היכה את הגלים. האם לא היה איתו לפחות טבח אחד? פיליפ מספרד בכה כשציוניותיו עבד. האם איש זולתו לא בכה? פרידריך השני ניצח במלחמת 7 השנים. מי ניצח מלבדו? בכל דף ניצחון, מי בישל את הקרע למנצחים? כל 10 שנים אדם גדול, מי שילם את החשבון? אז באמת זו שאלה מאוד מאוד מעניינת, מי שילם את החשבון? כל כך הרבה דיווחי מעשים, כל כך הרבה שאלות. תודה רבה, בשבוע הבא יהיה כאן פרופסור שנען. שבת שלום. שבת שלום.